ועד עכשיו אני שנים, אני רואה את התמונה הזאת, כמה שאני בגיל מפוגר, לפעמים אני בוכה. הם היו צועקים, הילדים ברחוב, יודן, היו ככה עם האצבע, מרים עם האצבע, יודן, יודן, יודן. 68 שנה הם שתקו. חסרי אונים ראו כיצד המדינה מדירה אותם מנרטיב התקומה, כאילו מכונת ההשמדה הנאצית לא רדפה גם אותם, כאילו לא איבדו בני משפחה במלחמה הארורה. כל לילה היינו יורדים בריצה מהבית, ועומדים שמה והצצות הן נופלות. לא ידענו באיזה ממדים, באיזה מצב. אף פעם לא דיברנו, אף אחד לא דיבר על זה. עד היום הם לא התקוממו, לא זעקו. היו חלשים מכדי להילחם על הסיפור שלהם באתוס הציוני. לא באים, לא שואלים, לא מתעניינים. לא יודע, כאילו ש... זהו, זה מה שיש. איך הייתה הכותרת בעדה שנשכחה? אבל עכשיו...